שלום רב, בהרצאה המשלימה הזו אני רוצה להשלים מספר פרטים מהרצאת המבוא ולגעת בשלושה מושגים מרכזיים: במושג הרושם של ארווין גופמן, בהפרדה בין האזור הנסתר ובין החזית, ובמושג הכנות שלו. תוך כדי כך אני אגיד עוד מספר מילים על מושג הכבוד כפי שהוא עולה מהתורה של ארווין גופמן. אמרנו שמושג מרכזי אצל גופמן הוא הרושם. אנחנו, כאשר אנחנו באים או באות ביחסי גומלין, אנחנו מנסות ומנסים ליצור רושם. איזה רושם? אותו רושם שיהיה לנו נוח במסגרת התפקיד או המשחק שאותו אנחנו חפצים לשחק או לבצע. איך אנחנו יוצרות או יוצרים רושם? על ידי כך שאנחנו מקדמות או מקדמים אל החזית, אל המפגש עם הקהל, תכונות מיוחדות, אביזרים מיוחדים, ומשתמשים בתפאורה מסוימת, ועל ידי כך שאנחנו מרחיקות או מרחיקים אביזרים אחרים, תכונות אחרות, מידע עלינו וכיוצא באלו מהעין בשעה שאנחנו מבצעות או מבצעים את התפקיד. למשל, כאשר מרצה או מרצה עומדת או עומד מול הכיתה, הוא משתמש בבגדים מיוחדים, אלו האביזרים, הוא משתמש במכשירים מיוחדים כגון פנס לייזר, תוכנת פאורפוינט וכיוצא באלו. הוא משתמש באינטונציה מיוחדת של הקול, הוא נמצא בתפאורה שהמכללה הכינה עבורו או עבורה, כגון הלוח הדיגיטלי והברקו והמחשבים וכיוצא בזה. והוא מסתיר או היא מסתירה מהעין תכונות מסוימות. למשל, כאשר מרצה מדברת מול הכיתה, היא מביאה את היכולת שלה לדבר בנועם וכיוצא בזה, אבל היא מסתירה את המרכיבים האימפולסיביים של האישיות שלה, את הנטייה שלה לצעוק, את התכונות האימהיות שלה וכיוצא בזה. היא עושה הפרדה בין האזור שהופך להיות נסתר, ושם נמצאים כל התכונות, האביזרים והמידע שהיא לא רוצה לגלות, ובין האביזרים והמידע ותכונות האופי שאותם או בהם היא רוצה לעשות שימוש. אני רוצה להזכיר פה נקודה מההרצאה הקודמת, והיא שהיכולת להפריד בין אזור נסתר ובין חזית היא לא יכולת שמאפשרת לנו להתנהג בחוסר כנות לפי גופמן, אלא היא המהות האנושית שלנו. היא זו, היכולת הזו, היא זו שמאפשרת לנו להיכנס ביחסי גומלין אנושיים. כאשר היכולת הזו תילקח מאיתנו, או כאשר היכולת הזו תיפגע, תיפגע היכולת שלנו להיכנס ביחסי גומלין. תיפגע מהות אנושית מאוד מאוד בסיסית של האדם. אצלנו. אם נסתכל למשל על התמונות האלו שמוצגות פה על המסך, תמונות של תלבושת אחידה בבית הספר, או של תלמידים יושבים בכיתה, או של אסירים בכלא, אנחנו נראה מרכיבים מאוד דומים, ולכן גם משווים הרבה פעמים את בית הספר המודרני לבית כלא. בכל שלושת המצבים הללו נכפים על השחקנים אביזרים, או נכפות עליהם צורות שונות של ביצוע תפקידים. המשמעות של זה, זה שהם לא יכולים להפריד בין מה שהם רוצים להסתיר ובין מה שהם רוצים לקדם אל החזית. זאת אומרת, הם לא יכולים לברור את התפקידים ולעצב את התפקידים כפי שהם היו רוצים. זה, אם נשים לב, תהליך שבו מתרחשת השפלה. אם נסתכל על התמונות הללו שעכשיו עומדות על המסך, אז נראה תמונות שבהם הושמדה בעצם כל התפאורה, והאנשים לא יכולים לעצב לעצמם את המקום ואת התנאים שבהם ישחקו תפקידים, או באמצע אנחנו רואים סצנה של אונס, ששוב, המשמעות שלה היא שהאדם הנאנס לא יכול להסתיר יותר כלום, לא יכול לשלוט בכלל בהפרדה בין מה שהוא מעוניין לקדם לחזית ובין מה שהוא מעוניין להסתיר,
במידה קצת פחות קריטית, אבל עדיין מאוד מאוד מובהקת, זה העבדים משמאל שכבולים בשלשלאות וגופם חשוף באופן שהם לא בחרו לחשוף אותו, וכמובן נכפים עליהם תפקידים ופוזיציות שהם לא בחרו בהם. אלו הן סצנות של השפלה. ההשפלה באה לידי ביטוי בכך שא', האביזרים נכפים, כלומר האדם לא יכול לברור את האביזרים שאותם הוא רוצה להציג לקהל, ולברור את האביזרים שאותם הוא רוצה להסתיר. המחוות שאדם מציג בפני הקהל שלו בחזית נכפות עליו, והתפאורה שבתוכה הוא נאלץ לתפקד גם נכפת עליו. ככל שהמרכיבים הללו הם יותר דומיננטיים בתפקיד שאדם משחק, כך ההשפלה היא יותר גדולה. באותה הלשון אנחנו עכשיו יכולות ויכולים לאפיין את יחס הכבוד. יחס הכבוד הוא יותר מובהק ויותר משמעותי ככל שהאדם יכול או יכולה לברור את האביזרים שבהם היא תשתמש או הוא ישתמש במסגרת התפקיד שאותו הוא מבצע או היא מבצעת. ככל שהשליטה שלה בתפאורה שבתוכה היא תבצע את התפקיד, וככל שהשליטה שלה במחוות ובתנועות הגוף ובצורות השונות האפשריות לביצוע התפקיד שאותו היא מבצעת היא יותר גדולה, כך ניתן לדבר על תחושת כבוד או על יחס של כבוד מצד הקהל אל השחקנית. באותה מידה נוכל לומר שהיכולות האנושיות שלנו, היכולת שלנו להרגיש בני אדם ובנות אדם היא יותר גבוהה כאשר אנחנו שולטות ושולטים בהפרדה בין האזור הנסתר ובין החזית, ויחס הכבוד יהיה יותר משמעותי ככל שהמרחק בין החזית ובין האזור הנסתר יהיה יותר גדול. לכן למשל גופמן משתמש בדוגמה הזאת, קצינים נוהגים לאכול בחדרי אוכל נפרדים. כאשר הם אוכלים בחדר אוכל נפרד, הם מרחיבים את המרחב בינם ובין הפקודים שלהם, וכך מתחזק יחס הכבוד מצד הפקודים אל הקצינים. ככל שהמשרה שבה אדם נושא היא יותר מכובדת, כך אנחנו נראה את האזורים הנסתרים שלו יותר נרחבים ויותר שמורים. ואנחנו נראה גם את המרחק בין הקהל ובין האזורים הנסתרים גדל. כך למשל מלכת אנגליה או מלך בכלל או נשיא מאופיין בכך שהקהל, העין של הקהל מורחקת מהמרחבים הנסתרים שלו, והוא שולט שליטה מלאה באזורים שבהם הוא מופיע ומציג את עצמו מול הקהל. בדרך כלל התפקיד של האדם המכובד יתבצע באופן כזה שהקהל יורחק ממנו, או שבעל התפקיד המכובד ינאם את דבריו מעל במה מוגבהת, או שהוא ילווה בשומרי ראש, או שהוא יהיה בתוך מרכבה שממנה ניתן לראות את פניו רק מבעד לחלון. ההרחקה של האזורים ושל יותר ויותר אזורים מעיני הקהל היא מרכיב ביחס הכבוד. וכמובן גם ההפך הוא הנכון. ככל שהמרחבים של אדם, או ככל שיותר ויותר מרחבים של אדם פרוצים לעין המתבוננת של קהל שהוא לא בוחר, כך נפגע יחס הכבוד שלו. נפגע תכונה אנושית מאוד מאוד בסיסית לפי גופמן, את זה צריך לזכור. את הדברים האלה חשוב לזכור במיוחד כאשר אנחנו חושבות וחושבים על בתי הספר שלנו, שבהם הרבה פעמים כדי ליצור משמעת ומה שאנחנו חושבים אותו לתחושת מוגנות ולביטחון, בשם הרצון הזה אנחנו דווקא פורצים את האזורים הנסתרים ופוגעים בדיוק במה שאותו אנחנו רוצות או רוצים לפתח. בהתאם לכל הדברים שאמרנו עכשיו, נוכל גם ללכת קצת בעקבות או אחרי הדברים של גופמן, ולתת דין וחשבון לעצמנו מתי חשוב ומתי יש משמעות לכך שנפתח יחס של כבוד לאדם, ואיך אנחנו יכולות ויכולים לעשות את זה. עכשיו, ברור לגמרי שכאשר מדובר באדם בעל עוצמה, הוא לא נזקק ליחס הכבוד שלנו. הוא יכול בכוח שלו לעצב לעצמו את המרחב הציבורי באופן כזה שאנחנו נידרש
לתת לו את יחס הכבוד. השוטרים שלו ירחיקו אותנו מהמרחבים שלו כאשר הוא עובר ברחוב, השוטרים יכפו עלינו מחוות מסוימות בשעה שהוא נמצא על ידינו, המפקחים שלו וכוחות הביטחון ימנעו מאיתנו לחבר תגובה שלא רצויה לו. לעומת זאת, יחס הכבוד נדרש מאיתנו בדיוק במצבים שבהם לאדם אין כוח לכונן לעצמו את כל מרכיבי יחסי הגומלין שכרגע מנינו, כאשר הוא קטן וצעיר, ולכן הוא לא יודע ולא שולט בכלל בהפרדה בין האזורים שהוא רוצה שיהיו נסתרים ובין החזית, כמו למשל אותו הילד או הילדה שרוצים להראות שהם סידרו את החדר, אז הם מחביאים את הבגדים מתחת לשמיכה והם בטוחים שאמא לא תראה. בבית הספר, כאשר אדם הוא קטן וצעיר והרבה פעמים הוא נכשל בלשונו או נכשל בביצוע תפקיד מסוים, ואנחנו יכולות ויכולים או לחבר תגובה ראויה, אותה תגובה שהופכת את הביצוע לביצוע תקין כפי שראינו בהרצאת המבוא, או שאנחנו יכולות ויכולים פשוט להעלים עין ממה שקרה, מהקשל, לא לדבר באותו זמן, או על ידי כך שאנחנו נאפשר למי שלא יכול ולא יכולה לשלוט במחוות ובביצועים שלה לבצע את מה שהוא יכול או היא יכולה ולתת את התחושה שהביצוע הוא תקין, כמו למשל אותו שיקור שקורס ברחוב ואנחנו פשוט ניתן יד ונביא אותו לספסל או נביא אותו לפתח ביתו. אלו הם המצבים שבהם יחס הכבוד תלוי כולו בקהל. עכשיו, אם ניקח את הדברים הללו הלאה קצת לחינוך, במספר דקות שנותרו לנו, נראה שהעוצמה של הורים ומורים, הכוח שיש בידיים שלהם, זה לאו דווקא הכוח לכפות מחוות ולכפות אביזרים, להעניש ולנקוט בנהגים מגנניים בכל פעם שהתלמידים מפירים משמעת. זה אומנם כוח שנתון בידיים שלהם, אבל אני לא בטוחה שזה כוח שנתון להם אם המטרה שלהם היא לחנך לכבוד האדם. הכוח שנתון בידיים של הורים ומורים ומאפשר להם לחנך לכבוד האדם הוא בדיוק הכוח לעשות את ההפך, לנקוט בנהגים מגנים ברגע שיש כשל, גם נורמטיבי וגם אחר, להעלים עין ברגע שמישהו ניסה לעשות משהו, כמו למשל להעתיק או לשלוח פתק או כל אותם דברים שאנשים נוהגים בהם כדי ליצור רושם יותר טוב לגבי עצמם, וברגע שהם נכשלים אנחנו מכירות ומכירים את התחינה הזאת, הנח לי, עשה את עצמך, לא רואה, שמור על הגדרת המצב שלי. הכוח הזה נתון בידיים של מורות ומורים. החיפוש התמידי אחר יצירת תחושת מוגנות, הרבה פעמים מורות ומורים והורים ומנהלים, כאשר הם מבקשים למצוא את אשר הם מחפשים, להעניק במרחבים שלהם תחושת מוגנות, הם עושים בדיוק את ההפך. אם אנחנו הולכים בעקבות גופמן, הם חודרים לאזורים הנסתרים, הם שמים מצלמות שמשדרות מה קורה בבית הספר לעיניים לא ידועות לתלמיד, הם קופים משמעת, הם קופים נהגים מסוימים, מחוות ממש כמו בבתי הכלא, תלבושת אחידה, חושבים שזה חינוך לכבוד, ומשקיעים לפעמים הרבה כסף אחר כך בסדנאות של חינוך לכבוד, בעוד שאם נלמד מגופמן נראה שחינוך לכבוד נמצא בדיוק בהתנהגות ההפוכה. בהסרת העין, בנקיטה בנהגים מגינים, בחיבור תגובה הולמת, בתגובה שמשנה רושם של ביצוע לא תקין לביצוע תקין, שזה בעצם אותו הדבר כמו להגיד נהגים מגינים, דווקא בשחרור האזורים הנסתרים, בנתינת כבוד לאדם לעשות את אשר הוא רוצה באזורים מסוימים שבנויים בדיוק בשביל לאפשר לו את זה וכיוצא בזה. דווקא החינוך לכבוד תמון הרבה פעמים בנהגים הפוכים לחלוטין מאלו שאנחנו נוהגים בהם בחינוך, גם בבית וגם בבתי הספר. תודה רבה על ההקשבה ועל הסבלנות.